חלק 4 סדרת מיינקראפט, החלטתי להתחיל. קאבום! אוקיי, אמרתי אנחנו באקסבוקס, אז אני נכנס למיינקראפט אני אחזור לכם סוף סוף חברים עוד רגע של סדרת המיינקראפט. איזה כיף, כמה התגעגעתי. בואו נראה בשלום החיות שלנו. נראה לי הם נהנים פה. אתה יכול לעשות? אני נמצאת במכה. לא, יופי. נמצאתי לשבקה. אני חשבתי על זה המון והחלטתי לגדל צמחים. אז בואו נתחיל לחצוב. שנייה, בואו נקפוץ ולמעט ראינו. לא, אמור להיות לי בצ'סט. מי שלא זוכר, אני אגיע מהם כנראה להעביר את הדברים שלי. הנה, 13. 13. הנה. ואני זה גם קרוב לבית פה. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3. אוי נו. אני אשתול רגע. הנה, ועוד 1, 2, 3. אוי, עשיתי יותר טוב. הנה, עכשיו תן לזה לגדול. מה נעשה? יש לנו בית אפשר להגיד אפשר. אוקיי, הנה, עוד אפשר. אבל כבר לקחנו מאותו דברים. הנה, מלאי. הנה, יש לי כבר ביצה. בוא נשתמש בעלייה על החיים ועל המוות. לא עבד. איזה חמודו, מין יש לי... אוי, זה הלך לי. טוב, הוא נורא מפחד. זה לא הלך. היי, מין אישי. בוא נראה משלם את המנגלים שלנו. אתה עדיין תקוע פה, אחי. שנייה, יש לי על מה לעשות איתו. בוא, צ'יקי. תודה. איפה חבר שלך רע? נו, בוא הנה. אני רוצה את החברים שלי בחזרה. אמן, תודה רבה שאתם בברכי, ביי. נראה לי חיממנו משהו, לא? בוא נמתוק את הדברים, לפה ולמעלה. העצים שלנו ניקח. יש לי כאן אבל לא כדי חמם, אבל בואו נתחיל ולהעביר את הדברים שלנו. עם שלי. לא לי גם רספון בבית. הנה. וואי, איך אני אעביר לו את התיבה? היא מלאה, לא? כן, כמעט. וזה אינבנטורי שלם, אז שנייה. לא מתחיל להחזיר, שנייה, אני איך לישון. אני הולכת לקרוא לנגל פה. זה רק מקומות בנים, כי זה גם בית התחלתי והכל. אנחנו יכולים גם לעשות רגע טוב מאוד. בוא נלך לישון. יפה. אני לא עושה את זה אם נגיע להם לכמויות של דברים בגלל שזה ערוץ גרוע ואף אחד לא אוהב אותו. אבל עדיין אני עושה את זה בשבילכם. אתם לא חייבים לעשות את זה. רק רוצה שיהיה לכם כיף לראות את הסרטונים שלי והכל. אז יאללה. יש פה משהו. כן, טוב, אני גם ככה שם. מלא. אין לי מקום להכל. טוב, אני אעשה את זה מהר, שזה ממש לגייס פה. מה? מתי הספקתם להטיל עוד ביצה? שברתם את שלו? יש לי רעיון, אני אניח את זה פה. עכשיו אני אעשה לי ריספון, אני רוצה שזה יהיה ממש כאן באמצע. אמן, אני אשים רגע כל הזמן בטבע על המראה. טוב שלי מלא. אז רגע. אני אשים את זה פה בפינה. ובוא נמלא את הטבע עכשיו. אני צריכה להכין עוד צ'סט. אנחנו עדיין עם הארמור עלינו, מגניב. בעצים שמה,
אבל גם לא נראה לי יש לנו להשיג את זה. אתם מבינים איזה קשה להשיג בעולם הזה עצים, אין לי ליד הבית עצים בכלל, בגלל זה נראה לי גם נעבור מקום בבית. הבית הזה, טוב, נאסוף פה, יש כאן כבר 2. לא הצלחתי לפתור בכל מקרה, אני אף פעם לא זה קרוב וזה שפועלים. כבר הסברתי לכם שיש בעיה באקסבוק שלנו. יש לי רק 3 עצים, לא, זה לא מספיק. נראה לי נס. אני צריכה קצת אדמה. מפה. נחשוב פה קצת קאבלסטון. אני צריכה קאבלסטון ואדמה. הרבה. אדמה והרבה קאבלסטון. נראה לי בפרק 5, אז אני אעשה לנו כבר מיינינג. אנחנו חייבים. אבל כן, אנחנו חייבים גם קול. נחשוב על מלא. לא בא לי פתאום מפה למערה, בגלל אני חושבת למעלה. אוי, קופר. טוב, נחשוב, למה לא? כי זה קופר, אז אפשר להגיד לא. אני דווקא מאוד אוהבת קופר. זאת אומרת, נראה לי יש פה ספורנר איפשהו. טוב, לא משנה כבר עבודית. צריך שוב פה. אם אתם קופצים שאתם בתוך הדבר הזה, אז אתם מבינים. טוב, נחסום את זה בעץ. כדי שלא יש לנו שוב עצות ויגיעו אליי. ועץ כזה לקחת שיש עליי, אז אני מתחיל אותם. כמה קבלסטון יש לי? להספיק. אני רוצה לעשות לי מקום לתנורים, כי בא לי המון תנורים. אני רוצה המון תנורים כדי שאני אוכל לבשל הרבה דברים, ובגלל זה אני גם צריכה המון קול. אני רוצה איזה סטאקים של קול, מלא סטאקים. אז כנראה שבפרק 5 נחזיק את הסטאקים האלה של הקול. תקשיבו. אז בוא נחצור טיפה דרך. הרבה אני באמצע סרטון, אל תעברו יותר. טוב, בוא נחצור. נראה לי כבר יש לי יותר מסטאק של זה. כן, יש לי סטאק בדיוק. ונפסיק כאן עוד קצת קאבלסטון. למה לא? אפשר. הנה. אני צריכה סטאק בדיוק לכל אחד מהם. כמה יש לי? 49. הנה. לא רגע, אני רוצה בטוח. טוב, יש סטאק ב6. מכל דבר. מה זה? זה כלי? מאיפה צצתי? קול! אשכרה סוף סוף! תראה, איזה מזל שחצבתי אותך, אני חייבת את הקול הזה. עוד אחד, מגניב. כיף לי. עוד אחד. איזה כיף זה כזה. יש לי רק 3. טוב, בוא נאכל. הנה, יש לנו מערה שבה נראה לי נעשה את המיינינג. חזר זירון. אתה תהיה טוב בחווה שלנו. אני מגדלת אותה. אני בסופו של דבר רוצה גם לעשות לי שם חווה שבה נראה לי אני גם אעביר כבשות, כי אני רוצה להשיג לי איירון בשביל מספר איירון. בעצם בגלל ש... חזר תהיה לקפוץ. תודה רבה. בוא, לרדת זה הכי קל גם. יאללה, בוא. هذا حاجزون نو وا اغسلي لي ملكو تو
שנייה חבר'ה. טוב חברים, אז הכנסתי את זה. וטוב עשיתי שם למשל. אז טוב. חברים. פה חיות. טוב, אז כאן נגמר עוד סרטון בסדרת סורווייבר. נתראה בחלק 5. ביי חברים.